חברים יקרים, ערב שבוס קודש, פרשת נוח. נוח, מחלוקת בגמרא, איש צדיק תמים. היה בדורויסו, את האלוקים מתהלך נוח. נוח מצא חן בעיני השם. האם דורשים אותו לשבח? יש כאלו שדורשים אותו לגנאי. איך זה יכול להיות שדורשים אותו לגנאי? אילו היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב לכלום. מוריי ורבותיי, אין מחלוקת בגמרא בין רבי יוחנן לבין ריש לקיש. גם רבי יוחנן וגם ריש לקיש, שניהם סוברים שנוח איש צדיק תמים. ודאי שנוח איש צדיק תמים. באה התורה לחדש שגם נוח, שלא היה נחשב בעיני בני אדם כגדול הדור, גם נוח שלא היה נחשב בעיני בני אדם כתלמיד חכם, כצדיק, כאדם שמתפעל כל היום, היה נחשב אדם פשוט. גם אם הוא היה בדורו של אברהם, לא היה נחשב לכלום, הוא היה נחשב יהודי פשוט. אבל גם יהודי פשוט יכול להציל את העולם. והוא מציל את העולם, זה מה שאנחנו צריכים ללמוד. גם אנחנו יכולים להיות יהודים פשוטים, עובדי השם בפשטות, עושים רצון השם, ועל ידינו, בעזרת השם, ינצל כל העולם. נזכה בעזרת השם לכל הברכות, לכל הישועות. גוד שבס.